בארץ המישור זאת היא הבימה, הזירה שבה מתנהלת ההיסטוריה, ומצד שני השחקנים שמנהלים את המשחק אלו שני סוגים של שחקנים. אחד, אלו תנועות עמים קולוניאליות מיישבות, והשני זה תנועות אימפריאליות. תנועה קולוניאלית מיישבת זו תנועה של עמים שתופסת את הקרקע, כובשת את הקרקע, בונה בתים, עושה חקלאות וכיוצא בזה. והיא בעצם משפיעה לטווח ארוך על ההרכב הדמוגרפי של הארץ. מצד שני יש עמים שבעצם באים וכובשים את הארץ רק במובן השלטוני, הפוליטי, קבוצות אימפריאליות. רוב רובה של תנועת העמים הוא בארץ המישור. שם נוח להתנייד, שם נוח לנהל מסחר, שם נוח לנהל מלחמות. זוהי גם צומת הדרכים, גם המסחרית וגם הצבאית. שם מתנהלים בקרבות המפורסמים, שהקרב הגדול הוא קרב מגידו. עם ישראל מתיישב בארץ ההר, מה שאנחנו רואים כאן. לעומת זה הפלישתים מתיישבים במישור בחלק הדרומי, הכנענים במישור בחלק הצפוני. לאחר מכן אין יותר התיישבות של ממש. הבית הראשון זה התקופה שבה מתחילה בעצם התנועה האימפריאלית, באים האשורים, אחר כך הבבלים, הפרסים, היוונים והרומאים. כאשר אימפריה תופסת את השלטון בארץ, היא מגלה את האליטה ומשאירה את עם הארץ. וזה מה שקרה גם אחרי חורבן בית ראשון וגם אחרי חורבן בית שני. מי שנשאר בארץ זה עם הארץ. העם, מה שאנחנו קוראים, עם ישראל נשאר פה בארץ. נשארו גם בשלב מסוים עדיין פלישתים וכנענים במישור שהתערבבו עם כל מיני קבוצות אחרות, ואלו נעלמו בעת הכיבוש המוסלמי. היה כאן חורבן מסיבי של כל מישור החוף, מיוחד של הערים, מהפחד שמא המערב יחזור ויכבוש את הארץ לאחר הצלחה של הצלבנים וכו'. מאה ה-19, ערב המפעל הציוני, ארץ המישור שוממה עם ביצות, בעיקר בגלל העובדה שלא נגזו נחלים, ובגלל העובדה שלמעשה לא היה שם יישוב, ושם ישבו לכל היותר נדדו הבדואים. לעומת זה בהר היו כ-700 יישובים, אומנם דלילים, אומנם קטנים, אבל יישובים, כולו על טהרת עם ישראל, כמעט. זאת הקבוצה שבעצם אנחנו מגדירים אותה היום כפלסטינים. והראיה, הם כולם נמצאים פחות או יותר על גב ההר. למה הם לא נמצאים במישור? במקביל לעלייה הציונית היגרו כל מיני זרים ערבים מכל הארצות השכנות, באו לשעה קלה לשבור לחם, ובאירוע הראשון, קודם ב-36, אחר כך ב-48, ברחו מכאן. כל יישובי יהודה, שומרון והגליל אלו יישובים של עם ישראל. אלו יישובים שגרים בהם בני ישראל, צאצאים של בני ישראל. כי זו דוגמה לכך שעם ישראל שהחזיק גם בדת היהודית, אבל היה עם ישראל, אותו עם הארץ, שהמשיך להחזיק בארץ, בקרקע, אבל לדתו המיר לנצרות או לאסלאם, הרוב לאסלאם. בארץ ההר אנחנו מוצאים סימנים, אינדיקציה לעם ישראל על ידי מנהגים, שמות של יישובים, שמות של משפחות. הכיבוש הערבי מוסלמי, בניגוד לכיבושים הקודמים, מטרתו הייתה לאסלם כל ארץ שהוא תופס אותה. ולכן היה לחץ גדול מאוד שהגיע לשיאו באמת במאה ה-11 עם אל-חכים. אז למעשה אולצו להתאסלם. בדומה לאנוסים בספרד. מטעמים של אפליה כלכלית, פוליטית, לא יכולים להשתלב בשום מקום, אלא אם כן הכריזו בהכרזה קלה שאללה הוא ריבונם, ואז באחת נעשו אחת משלהם.